אני ביקשתי שתדאג, אני ביקשתי שתדאג. איפה? אוקיי. כי אני לא יכול לעשות שני הדברים ביחד, לצלם וגם... קודם כל, מספר תודות. קודם כל, תודה לכם שהגעתם. למרות אולי כל מיני תחרות עם שעות אחרות וכולי, ממש טוב לי שהגעתם ואנחנו מאוד שמחים. זה דבר ראשון. שנית, תודה לצבי, ד"ר בקרמן, ובכלל לכל הסגל שנאות לרעיון הזה וגם שסידר את זה וכולי. אני לא אקרא בשמות, אבל תודה רבה לכם. בזכותכם זה קיים. עכשיו, תודה אחרונה ללהקת האומן חי, תחת הנחייתו של פרופסור אנדרי היידו, ואני שוב לא הרבה להגיד לומר, אבל רק אגיד דבר אחד, באמת דבר אחד עיקרי, לדעתי, ואני אחר כך אשמח לפרט ולנמק את דעתי, מה שאתם הולכים לשמוע, מצליח מאוד לדעתי לקיים דיאלוג אמיתי, הייתי של חסד, אותנטי עם המקורות המסוימים, מסורתיים שלנו, והסיבות לכך כמובן אולי נדבר בהמשך. יהיה קונצרט, אני מיד מעביר את השרביט לפרופסור היידו, לאנדרי, וגם להקה עצמו, לקבוצה, והתוכנית היא בערך 55 דקות של מופע. אחר כך אנחנו באמת יהיה לנו זמן לדון איתם בדיוק סביב השאלה של מה קורה כאן, איזה פרשנות. צריך לבקש, לכבות. מה קורה? אוקיי? לכבות טלפונים. סליחה, כן, בבקשה, כל אלה שיש להם את המכשיר בעיניי היום הזה, לכבות אותו, ואנחנו שוב תודה רבה להם, באמת, שף דעות זה לא 5.
של אדמו"ר הזקן לבנו. אחי אהובי, מה שכתבת שרציתי לגלות את הקץ, לא כן אחי אהובי. כי איך אפשר לגלות את הקץ כל זמן שאין עדיין התחלה? ומה פירוש קץ ומה זאת התחלה? כי תכלית הירידת הנשמה למטה היא ירידה לצורך עלייה, להפוך חושך לאור ומר למתוק. ואתה אחי אהובי, למה לנו להמשיך ולעסוק בדברי הוואי ודברים בטלים? כי העיקר הנשמה יורדת בתוך החלום, היא צועקת היא צועקת
כי הלשון קולמוס הלב והניגון קולמוס הנפש. ככה כותב האדמו"ר הזקן, רבי שניאור זלמן מילדי, לגבי הניגון, הלשון של הנפש. ובעצם כל האירוע הזה, הרגע הזה שאנחנו נפגשים פה ביחד, הוא נותן לנו סוג של הגדרה, זה מין כזה שעה של כתיבה יוצרת של הנפש. בכלל באופן כללי, במוזיקה שנוצרה בעולם החסידות, אין מילה יותר זרה מאשר המילה מופע. בדרך כלל אנשים שרים ביחד, מסתכלים פנים אל פנים, ודאי לא על במה מול אנשים. אז המוזיקה שבאמת לאורך כל אני לא יודע אפילו את המילה מופע, היא בעצם מוזיקה שבאה מתוך המסורת של חסידות חב"ד. חסידות, כל תנועה גדולה בעצם תמיד מתחילה ביחידים, למרות שזו מילה מאוד מוזרה, יחידים בלשון רבים ויחיד. רבי שניאור זלמן מילדי. כבר בצעירותו נחשב לבחור גאון בעל שכל עמוק, אבל חותנו חשב אותו למשוגע. כשהוא היה מתפלל, הוא היה מקפץ, צועק, הוא היה דופק עם הידיים בכתלים, עד שצריך לחסות את הכתלים בבדים כדי שהוא לא ייפצע. בשעות התפילה מדי פעם הייתה נשמעת בפיו צעקה, אני לא רוצה לא את הגן עדן שלך, לא פוחד מהגיהנום שלך, אני רוצה רק אותך. סוג של תנועה שאינה בין הפכים. מצד אחד רוצים מהפכה פה בעולם, לשנות, לתקן, ומצד שני, לגעגוע.
ברצונו
ניגון 4 בבות. הגעתי למקום כפר חב"ד כעולה חדש אחרי חודש, השתתפתי באיזו התוועדות לילית, שתו הרבה וישבו בחושך כבר ליל שבת, והתחילו לשיר איזה שיר בלי מילים. אני לא ידעתי מה זה מוזיקה חסידית, לא הבנתי מה זה איי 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 איי, למה אין מילים. אחרי זה הסבירו לי את התוכן של הניגון, הסבירו שזה הניגון הראשי של חסידות חב"ד, שרבי עצמו חיבר כשהיה עוד אצל המגן ממזריץ', והכוונה שלו לבטא את הרעיונות הקבלה בצלילים. מה זה 4 בבות? 4 חלקים. זה מתחיל נמוך, אוי דו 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 כך ממשיך יותר ויותר גבוה עד שמגיע לשיא. וזה כנגד, 4 זה כנגד 4 עולמות, זה מתחיל בעולם העשייה, לקח עולם היצירה, עולם הבריאה, עולם האצילות, וכנגד זה גם כן הנשמה של האדם הולכת מנפש, רוח, נשמה ועוד יחידה עוד למעלה. עכשיו אני הבנתי בעצם למה הם לא שרים טקסט. אם היו שרים את הטקסט הכי יפה מהפסוקים, עדיין לא יכולים לחשוב על התוכן הקבלי, בגלל שהם יושבים שם כל מיני אנשים עם כובעים גדולים, די עיקרים רוסים בינינו, עיקרים יהודים רוסים, וסך הכל הם לא כל כך יודעים קבלה, אבל כששרים את זה הם יודעים שמישהו, הם יודעים מה התוכן ולפי זה הם שרים. אז אנחנו נשאיר את זה הפעם בלי כלום.
חסידי חב"ד אף פעם לא גומרים התוועדות, אולם נמנה התוועדות עם ניגון עצוב. הם אומרים שניגון שמחה, לשמחה יש יותר ערך מכל העומקים. אז אנחנו נשאיר משהו אתם יודעים אולי איזה ניגון שמחה ש... לא, זה קלאסי, זה הסתם חסידי, כן. מה זה? זה, נו, איך זה?
וכך מטולטל בין הדרכים רחוק מחסידיו, הוא מגיע לכפר קטן, כפר ללא חסידים, ללא יהודים. אחד הכפרים מוכן לפנות לו חדר כדי לנוח. נפוליאון נכנס לרוסיה. אבל ברוב הקור והמהירות האדמו"ר הזקן נופל למשכב. וכך במוצאי שבת קודש כ"ד טבת הוא בן 66. הוא מסב את נשמתו. אבל התרחקו והתפרדו. ומנצח אלכסנדר עם גיובי העוני, אבל התקשרו והתחברו.
האדמו"ר הזקן לבנו. אחי אהובי, מה שכתבת שרציתי לגלות את הקץ, לא כן אחי אהובי. כי איך אפשר לגלות את הקץ כל זמן שאין עדיין התחלה? ואתה אחי אהובי, למה לנו להמשיך ולעסוק בדברי עבר ודברים בטלים? אחרי זה אפשר לדבר, לשאול שאלות, אז אתם נראה את העניינים, קצת להישאר. אם אני? תתתי בך חזר. לא, אתה מדבר, להתרגם. אם אתה רוצה לומר מספר דברים לפני שנפתח? לא נפתח. אני כבר דיברתי, הגעתי להרוג. טוב, בבקשה, כל הערה, שאלה שאתם רוצים לשאול, להציג, בבקשה. נימה שלכם, ממש שלכם. מייקל. בהרבה חסידיות מדברים על ניגונים של רבי זה או רבי אחר. כן. אז באיזה מידה של רצינות צריך להתייחס ייחוס של הניגון לרבי מבחינת שהוא בעצמו הלחין. כן. טוב, זה אי אפשר להוכיח, אבל יש כאן הרבה ראיות, זאת אומרת, זו מסורת מאוד עתיקה. זאת אומרת, כבר האדמו"ר השלישי, זאת אומרת, צמח צדק, אמר שזה, הניגון הזה זה שלו. עכשיו, כמובן, מוזיקה משתנה, יכול להיות שזה יהיה שונה, זה מתגלגל ומשתנה, אני קצת מכיר איך זה... בכל זאת, כאן יש לנו כמעט ודאות שזה כאן, וזה לא דבר קטן, 200 שנה במוזיקה אתנית זה עתיק. אל תחלמו לבית המקדש שמשהו נשאר לעניין, 200 שנה, חוץ מזה חב"ד שמרו בדיוק את השכבה הכי עתיקה של המוזיקה החסידית, יותר משאר החסידות, בגלל ששמה את המגמה לשמור את הכל, גם לתעד את הכל, הם הראשונים שהוציאו 10 CD'ים כבר בשנות 60 ו-70, וגם הרב זלמנוב כתב 3 ספרים עם כל מה שהאנשים, מה שידעו על כל ניגון וניגון. זאת אומרת, דבר כזה, מודעות לערך תרבותי, אני לא מצאתי כמעט שום עדה יהודי.
כי אני רוצה לשאול, אבל השאלה שלי, אני חייב להקדים הקדמה יחסית קצרה. בהבנה שלי של מה זה דיאלוג מוצלח עם מסורת כלשהי, וגם המסורת שאתם עוסקים בו, ניגוני חב"ד, צריך להיות איזו יצירה, מה שקורה במפגש אמיתי בין האני של כל אחד כאן, כן? לבין הניגונים, זה משהו חדש נוצר. אוקיי, אז השאלה שלי, יופי, אני שמח שזה מובן מאליו, אז עכשיו הייתי רוצה לבקש ממך וגם מכל אחד כאן, מה קרה מבחינת המפגש בין כל אחד כאן ובין המסורת הזאת, מה נוצר בכל חדש. אז אני נותן להם את הדיווח, רק אני אומר דבר אחד, שהמגמה הייתה לא המגמה הרגילה במוזיקה יהודית, ששני בחורים שעולים על הבמה ומנגנים 3 אקורדים, כבר מתנועים, הם החסידים. אנחנו כל הזמן שמענו על זה, אנחנו לא חסידים, אנחנו אנשים אחרים, מתלהבים מזה, מזדהים עם זה, אבל להראות, ואני חושב שסך הכל זה שקר שאנשים מרוויחים כסף על זה, שעושים חסידות. לא. אוקיי, בסדר. אז אתה רוצה להגיד... עכשיו, אני רציתי שהם יענו יותר. בבקשה. לפי איך יאיר למשל רואה את המפגש של הקבוצה עם החומר. החומר החב"די בא ממני בעצם. אני עבדתי חסידי חב"ד ועשיתי מוזיקה באוזן שלי כבר צלצלו לא רק הניגונים אלא גם הדרך המשכים את זה. ואת זה העברתי לדור שבאמת לא גדל על חב"ד וראיתם באיזה עומק הם נכנסו לעולם של חב"ד. אני בפחד גדול הזמנתי לבחורה בפסטיבל ישראל את יוסף מחטון, שדרכו אני הגעתי לחסיד חב"ד. אמרתי בזה שהוא יגיד שאנחנו קצת קלקלנו, שזה לא אותנטי. אתה יודע, שאומרים את הניגונים יותר אותנטיקה שהיום הצעירים של חב"ד... אתה צריך להסביר לנו, גם לי, מי זה יוסף מחטון? יוסף מחטון היה יהודי חב"ד שהכרתי אותו והוא זה שהזמין אותי לכפר חב"ד. אז כשהוא בא לראות את אותם מילים, הדור החדש של חסידות, זה כבר רוק. הם שרים את הניגונים, אבל זה כבר קרל באך ורוק וכל מיני דברים, ואתם שומעים את זה במצב קדום. זה הפתיע אותי, חשבתי שאנחנו מהפכה גדולים, אבל גם משמרים. דרך אגב יש דיסק, ואני אפילו הבאנו כמה דיסקים, מישהו רוצה לקנות, יש כאן, אבל אני לא רוצה להרבב את זה משחק. אבל מי שירצה דיסק ורוצה, כמה זה עולה? טוב, אני אדבר אחרי זה. אין לזה מחיר. אין לזה מחיר? פרייסלס. זה מצוין. ולא תשלום. זה מתחיל ב1,000 ומעלה. חבל שהזכרתי. לא נורא, זה לא אקדמי. אנחנו לא אקדמיים, אנחנו מחנכים, זה בסדר. אבל היום כבר אין אדם שייכנס לחנות לקנות דיסקים, וכמעט שלא קיים, הוא מוריד באיזה מתעלת, אז איפה אנשים קונים דיסקים? רק בהופעות. אני חושב שהשאלה שאתה שואל זה כמו שאלה בכלל על מושג של תורה של בעל פה, מושג של איך בכלל משהו מתחדש. אני חושב שגם באומנות, אני חושב שיש פה שני דברים, אני אגיד שני דברים סותרים. דבר אחד, אני חושב שבאמת, בסופו של עניין, אם אתה עובד מפה, אתה לא יכול לחדש באומנות. ברמה אחת אתה לא יכול לחדש, זה משהו אחר שהיא מביאה, שאני חושב שהסוד שלה הרבה פעמים הוא כנות. הוא כנות מול הדבר, הוא כנות מול המוזיקה, אתה לא מנסה להתחכם איתה, אתה מנסה לראות איזה גוונים אתה שומע בה, והגוונים האלה אתה מדבר איתה, אתה מדבר עם החומר. אתה לא בא עם איזה רעיון, היום צריך דווקא, אני חושב שזה בראש ובראשונה, זה הכנות, ואני חושב שהדבר השני זה באמת המקום, שהוא באמת מקום כמעט לא ידוע. מאיפה דבר כזה מגיע? אתה לא מתבטא לזה, אבל אתה מקשיב לזה. אתה מקשיב ומגיב לזה. אני חושב שככה זה בכלל, ככה אני מרגיש בכלל, הרבה תחומים, גם תחומים אחרים שהעיסוק בעולם. כן. אני אענה לשאלה שלך, מה שאני מרגיש שיש פה כמה מפגשים. קודם כל, מפגש שלי עם עצמי, עם המוזיקה הזו, זאת אומרת, לכאורה באתי מבית דתי, מסורתי, וכולי, אז בדרך כלל המסלול ידוע, או מוזיקה של בית כנסת, או שאתה הולך עם הזרם, וכולי, ובעצם לא הלכתי עם הזרם באופן...
בכיוון שלי, ופה הלכתי לזרמים אחרים במוזיקה, כל עולם הג'אז או עולם המוזיקה הקלאסית, ופה בעצם נוצר איזשהו חיבור, כאילו חזרתי למוזיקה החסידית, אבל מהמקום האמיתי. ובעצם זו מוזיקה שהייתי בה בפן מסוים, שהוא היה מאוד אמיתי מבית אבא וכו' וכו', אבל פה חזרתי לאותו דבר, אבל בלבוש אחר, אבל זה היה מאוד יפה, כיוון שזה עם חיבור לשורשים, אבל שורשים אמיתיים, שזה הצד הזה. מצד שני, הצד הכי רחוק מבחינה מוזיקלית. בנוסף לזה, אני חייב לציין שיש פה איזשהו תהליך יצירתי קבוצתי, שאני לא ראיתי באיזשהו מקום. אנחנו סוג של סדנת יצירה, סדנת תרפיה, סדנת עבודה מסוימת. זאת אומרת, פה יש איזושהי הרמוניה, אבל מאחורי כל ההרמוניה הזו היו הרבה חיכוכים, הרבה ויכוחים לאמיתה של תורה. זאת אומרת, לאמיתה של תורת המוזיקה, ופה עד שבאמת כל ניגון וכל זה תפס את האופן המיוחד שלו, ואתם יכולים גם לזהות את האופי של האנשים, באמצעות כל אחד יש לו איזושהי פינה מאוד מאוד מיוחדת בהרכב הזה. ומה שאנדרי אמר, מה שברוך אמר, חלק באמת תורה שבעל פה וחלק תורה שבכתב, אנחנו נגנים בלי תווים. אז אנחנו איכשהו יצרנו לעצמנו איזושהי מסגרת שאנחנו יודעים את העיבוד, אבל משאירים אותו פתוח, בית ומונח. בטח הרגשתם שהיו מקומות מסוימים שהלכנו הלאה, זרמנו עם אנדרי. מצד שני יש פה יצירות של אנדרי שהן כתובות, צליל אחד לצליל אחד, ברורות. אז זה המפגש האישי עם אני באתי בית חילוני שהרגיש הרבה מאוד זרות לעולם הזה, עוינות אפילו. אבל מצד שני היה סיפוק בערכים אחרים כמו העניין התרבותי והעניין הרוחני דרך האלמנט התרבותי, ואז בסופו של דבר הרגשתי שאני מאוד מתחבר ליסודות שבאתי אליהם של הבית שלי. למרות שהבית שלי עצמו לא הכיל שום יסוד דתי, ואפילו היה נגד זה. במובן מסוים, אני פעם אמרתי את זה, שאבא שלי הוא איש מאוד מיליטנטי בעמדות החילוניות שלו, והרגיש שההופעה הזאת באיזשהו מקום מיועדת אליו, כי היא מתחברת אליו במיליטנטיות. יש משהו בחב"ד שבדיוק נוגע בנקודה, ביסוד הזה. והכוח הזאת, העוצמה הפנימית של הדבר, היא דבר שמעניין ומרתק. בשבילי זאת אפשרות להתחבר למשהו שאני זר לו, מקמם אותי, שאני חושב על הרבי הזה שברוך מספר עליו בסוף, שעומד ואומר, עדיף שיהיה רע ליהודים ויהיה טוב ליהדות. זה משפט שמאוד קשה להתחבר אליו. אבל אני גם מרגיש את העוצמה שלו. זה מפתה אותי באיזשהו מקום. המצב של הפיתוי והעוצמה והכוח שיש בדבר עצמו. וגם הביטול של אדם שלי מול הדבר הזה, שזה דבר מאוד חזק, מסורת מאוד מאוד מלאת עוצמות. ודרך המוזיקה יש לי אפשרות לגעת בה באופן בלתי אמצעי. אני מקווה שגם מי ששומע, דרך הנגינה שלנו יכול להתחבר לדברים האלה באופן בלתי אמצעי. דן, אתה תגיד משהו? אולי תחשק לך אחר כך. תחשק לי, אבל אני לא... נשאיר לך את החותם. קודם כל, לפני כל הסבר כזה או אחר, שבעניינות כזאת או אחרת, יש פה משהו שמתחיל מהבטן. כלומר, יש פה, כמו במוזיקה לאומנות בכלל, זה פשוט קרה, כי היה משהו שהתחבר על איזה מקום שהוא מעבר לכל ההסברים. אחרי זה, אם אני רוצה בכל זאת להתבונן, אולי להסביר, אני מרגיש שאני יכול להגיד על עצמי, ונראה לי שזה גם משהו שקצת קשור אולי אלינו כקבוצה, למרות שכל אחד מכיוון אחר, ומעבר לקבוצה, אולי אפילו לדור שאנחנו חיים בו. אנחנו בערך באותו ממוצע, פחות או יותר, אותו גיל. אנדרי לוקח את זה, אנדרי הוא הכי צעיר פה. זה צפוי. כן, זה ברור. זה ברור שלנו. יש געגוע עמוק למשהו שנכנס לך פנימה ונוגע. משהו שנוגע. אני אפילו לפני שאני אגיד שורשים, אני יכול להגיד גם לשורשים וגם חיבור מחדש למשהו שהוא בעל משמעות, שהוא בעל משמעות מקומית, הוא בעל משמעות לשפה שאנחנו מדברים אותה, למקום שממנו הגענו.
משהו שמחלחל לך, אני אפילו לא להשתמש במושג, משהו שחורך, כן? לא מוזיקה שמלתק, שעושה לך נעים וזה, משהו שחורך. המוזיקה היא ביטוי, שאולי שפעמים מבטא בצורה יותר מופשטת לדברים שגם צורך בחוויות האלה בממדים אחרים. באיזשהו אופן אני מרגיש שגם בעידן הפוסט-פוסט, לא יודע כבר כמה פוסט-מודרני שאנחנו נמצאים בו, הגבולות של הזהות והשורשים, המונח הזה של שורשים הוא כבר בעצם פרט מקום כמו שאנחנו חיים בו עם כל הרב-תרבותיות והרב-קוליות שלו, אם אתה נפתח לזה, זה כבר מעבר לאיפה ההורים שלך הגיעו, ואם אני גדלתי על זה בדיוק, או שמעתי את זה בבית, כמובן שזה גם מביא עוד מימד, כמו שאיתן נגיד תיאר, במקרה של הביוגרפיה שלו. אז זה בעצם כגבולות הלב שלך. גבולות הלב שלך, הרגישות והפתיחות שאתה מגיע איתה, ובעצם מגדירים באיזשהו אופן איזה גבולות חדשים של זהות וחיבור ושורשים, מעבר לביוגרפיה כזאת או אחרת. אז אנחנו בעידן מרתק שכזה, ומה שיקרה פה בדור הזה, שיש במידה דרמטית ישפיע על ההמשכיות של כל מה שנוצר, ומסורות שכבר חלקן מתפרקות, או חלקן התפרקו, מה ימשיך עם זה הלאה אולי, לפחות כאן. אני רוצה רק להוסיף משהו. אולי אתם הבנתם כאן שלא מדובר רק על צלילים. ההרכב עצמו הוא היצירה, זאת אומרת, איך כל אחד חי את זה, גם טכנית, אנחנו עושים עיבודים ביחד, הכל, לא, אני עשיתי עיבודים, כל מה שעשינו זה הקבוצה שעשתה, כולל הבימוי והרעיון. זה כבר בלתי רגיל שכולם שרים וכולם מנגנים, לפעמים גם שרים ומנגנים ביחד, וגם לא הולכים כל יום. אבל בעיקר החידוש החברתי, אנחנו רגילים שחיים בעולם, שמה קורה אצל דתיים? אנשים דתיים, על תכנים דתיים, עושים מוזיקה דתית לקהל דתי. ואותו דבר בעולם חילוני, בדיוק סימטרי. ומי שמנסה להיות קצת באמצע, לפעמים קורה שאחד גולש, שולי רם, הוא בנאי, אז בהתחלה יש איזה מסר חדש מעניין, שזה בא מהחילוניות שלו, וכך הוא נבלע מאוד מהר בתוך המסע. אז זה מה שלא רצינו. עכשיו, אישית, רק בגלל שדיברתי עליהם, אישית, זה גם איזו גאולה בשבילי, שאני יוצא הייתי אומר, התדמית של מלחין ישראלי, ועולה לרמה בגיל 72, מקבוצה של 20, פחות או יותר 20-30 אז, ואני מופיע איתם, עשינו את זה כבר 100 ולא יודע כמה פעמים לפחות, וסך הכל אני יוצא מהתפקיד דרך אגב הקולגים שלא מבינים את זה. מה הוא עושה? מה מביאים? להקה? הם קצת צוחקים. גם כאן לא באים. עשינו את זה בלונדון לפני שנה, ואז כמה המלחינים ישראלים ראו שראו את זה פעם ראשונה, בגלל שבארץ אתה לא, אבל בחוץ לארץ תמיד יש סולידריות, אז הם באו, מה זה? אבל בארץ הכוחות כאלה שאף אחד לא רוצה לדעת משהו יותר קשה. אז יש כאן מסר חברתי, סוציולוגי, משהו לא לקבל את אותם הדברים שמנתקים בינינו, לעשות קשר, דרך הקשר עם העבר, גם קשר עם עצמנו ובין עצמנו. זה מדובר עכשיו, גם המאזין הוא חלק מיצירה, לא רק אלה שמנגנים. אז אם אנחנו חיברנו אתכם למשהו, זה עיקר, זה לא מדובר שלנו. בכל ערב שיש קהל אחר, אנחנו גם מנגנים אחרת. אני הרגשתי תמיד את הגלים שאמרו איך לעשות בדיוק. אנחנו גם לא עושים בדיוק אותו דבר. עמי ואחר כך צבי. רציתי לשאול שתי שאלות. אתה התייחסת לזה קצת, עכשיו פרופסור הייטו אמר איזה מילה. עד כמה המופע הזה, כמו שאני קורא לזה מופע, עד כמה הוא שונה מפעם לפעם? מה מידת השוני בין המופעים? אם עכשיו תתבקשו לעשות את זה עוד פעם, כמה זה יהיה שונה? אנחנו יודעים את היצירה בעל פה, אבל אנחנו לא עושים אותו דבר. זה תמיד, עכשיו יצאו כמה מעברים, גם כמה פשטות, בעיקר בגללי. אבל גם עם הפשטות זה חלק מהדבר הזה, הסיכון של... אני לא אוהב סיכון, אני לא אוהב מקצועיות מושלמת. אני אוהב שאדם מסתכל,
לפעמים עושים דברים נפלאים שהוא לא חשב במקרה, ולפעמים זה לא זה. מצד שני, הוא כל כך חיים מזה, שזה תמיד נופלים על הרגליים כמו חתולים יש לי שתי תשובות אליך. כן. אחד, תשובה שאני יודע, הייתה תקופה שבתחילת המופע, בתחילה שהמופע התחיל לרוץ, היה לנו קשר עם תיאטרון החאן, והופענו בתדירות די גבוהה. ואני זוכר, הזמנתי מישהי אחת, והיא ראתה את זה בהפרש של חודש וחצי, היא אמרה שהיא ראתה משהו אחר לגמרי. זה אחד, ודבר שני, תבוא להופעה. השאלה השנייה הדבר השלישי שזה כמעט אותם תווים כל הזמן. ברמה כזאת שאפשר לקחת הופעה אחת ולחבר אותה להופעה אחרת. יש לי עוד רעיון פרקטי מאוד. תקנה את הדיסק, ותקשיב, הוא מופיע כן, יש את זה, ותקנה את הווידאו, ותעשה השפעה. יש את זה באינטרנט, אבל דבר שאתה קונה בכסף שלך, או שני הדיסקים. זה שווה הדיסק של יותר. המפן. בגלל שמה שאתה מקבל בחינם אתה לא שומע. הכל אתה מוצא באינטרנט ולא שומע. אני יכול לשמוע, אבל אני לא שומע בין המיליונים. ברגע שאתה השקעת כסף, אז כבר אתה שתשמע את זה. אל תחסוך כסף. הגענו לחלק הזה פה. השאלה השנייה שרציתי לשאול, אם נעשה מחקר מוזיקולוגי מעמיק, עד כמה מנגינות חב"ד זהות, דומות לנעימות סלאביות או נעימות רוסיות? ביניהם אני, אבל גם יעקב מזור וגם, איך קוראים לו, בן משה, רפי בן משה. כן, זאת אומרת כמה אנשים שהתעסקו בזה. חב"ד זה באמת מרתק מכמה בחינות. מזה היה את הסיכוי שאני חסיד חב"ד, זה לא. ואני חושב שאף אחד לא כאן. מצד שני, בגלל זה יותר אותנטי הדבר הזה. אם הייתי עושה את זה מטעם, יום ראשון בערב, אני צריך לעשות את זה מטעם, בדיוק ביקשו ממני מישהו, רב חב"דניק לעשות את זה ביד כסלו, שזה יבוא 3 ימים. כמובן זה לא המופע, אבל הרצאה, אבל אני כבר מפחד מטעם. אתה עושה משהו מטעם, אז אתה מייצג. ואני לא מייצג שום דבר, גם את עצמי לא בקושי. אז האנרכיסט, אתם שמעתם גם בעיבוד שאנחנו לא מפחדים לחבל גם ברגשות. אנחנו מתחילים עם משהו דבר הזה, שאמרנו, אם הקהל לא יוצא אחרי הראשון, אז הוא יישאר עד הסוף, אני אבין מה עשינו. אבל בהתחלה, אנחנו רק עושים כל מה שנקרא התניה. זאת אומרת, הם אומרים, זה לא יכול להיות, אני נשאר עוד אחד. ואז אתם מבינים, וזה יוצר את הדבר, שגם הסוף כל כך מתוח. המתח זה המתח האמיתי שיש בחברה הישראלית, וגם בינינו ובין השכנים שלנו. אז אנחנו לא יכולים להיות מתוקים כמו מוז'יס שנשארנו ביחד. בסך הכל, לא אפשר להגיד שרוב המוזיקה היהודית שאתה יכול לשמוע בכל מקום, לא אוהב. בגלל הטעם הנרקסיסיסטי שלו. הם כל כך נהנים מעצמם. מה? הם כל כך נהנים מעצמנו. זאת אומרת, אנחנו לא כל כך יפים. אז או שאתה בחוץ, אז אין מוזיקה יהודית, הכל גנוב, הכל לקוע, הכל מושפע. השני אומר, מוזיקה שלנו, זה אנחנו... לא זה ולא זה. אנחנו קיבלנו 80% של החומרים מבחוץ, ומה שיהודים עשו מזה, זה שינו את זה 1000 פעמים כבר. אז אנחנו בדיוק עושים בדיוק את התפר הזה, שזה זה ולא זה. אותו ניגון רוסי שבא מרוסיה, יקבו זה רוסי, אבל רוסי כבר לא היה מזהה אותו, בגלל שזה השתנה. בפולקלור שום דבר לא נשאר באותו מקום. עכשיו זה דרש מחקר לעשות את מרטין בובר לקחנו את הרעיון של מגוג ומגוג את הוויכוח הרבני, שמנו את זה ביחד עם הניגון של פגע ומנפשי, ושני מחשים חבדים של הנפוליאון, מה שהמפורסם שלהם, כל הרעיון, בכלל, אנחנו חיים בזמן בטהובן ונפוליאון. ויש בטהובן בחסידות חב"ד, ויש גם נפוליאון בחסידות חב"ד, רואים את זה עכשיו עוד יותר. אז באיזה צורה, זו תקופה מאוד מיוחדת של כמובן החסידות עזב את זה. היום אתה לא תמצא חסידות מהפכנית, הם שומרים על ה... אז אנחנו מנסים להיות מהפכנים בשמם, ולא נרקסיסטים. אני מניח שאתם לא בהכרח מדברים לאחר מופעים, והנוסח הקצר הוא כזה. יש הבדל באופן שבו אתם מספרים את המוזיקה לנו
לבין איך שאתם מנגנים או חווים את המוזיקה אתם? אתה חווה, אתה לומד היסטוריה כשאתה מנגן מוזיקה? ממש לא. כלומר, מה זה לא? יש פה שלב של, כמו שאנדרי תיאר, יש פה מודעות מחקרית. כלומר, אנשים, אנדרי ולא רק אנדרי, כלומר, באים ממקום של ידע, של מחקר, של היכרות, של ניתוח, של הקשבה, אבל שזה עובר לממד של המוזיקה, אתה שוכח את זה. זה לא מעניין אותי מאיפה זה הגיע. אז... כלומר, אני מודע לזה, זה מעניין אותי וזה לא מעניין אותי. לא, אבל היו 3 סיפורים, בגלל זה שאלתי. היו 3 סיפורים ביוגרפיים, שהם מאוד יהודים מודרניים וישראלים, וזה כאין מוזיקה לצורכי חינוך, חיפוש השורשים, ביטויים של התקשרות אל העבר. חשבתי לעצמי, זה יכול להיות שמוזיקה זה גם עוד ספר היסטוריה ומדברים עליו ככה, או שמא, כן? בסופו של דבר זה המוזיקה. אתה מדבר על סיפורים שהיו תוך כדי? לא, בתשובות שלכם לשאלה של מרק. לא, אבל אני חושב שהניסיון של הקבוצה, כל אחד בנפרד וביחד, זה צד אחד זה המודעות המחקרית ההיסטורית, צד שני זה העבר והניסיון להתחבר אליו, צד שלישי זה הניסיון לחדש ולייצר יצירה שהיא מקורית ואישית מאוד. זאת אומרת, לא רק שזה להשתמש בכלים שאנחנו מנגנים, כל אחד מה שמביא את המסורת המוזיקלית, אנחנו לוקחים ניגוד חב"ד ושמים אותו בזר פרסי, או לוקחים ויוצרים איזו יצירה מודרנית או הרמוניות. זאת אומרת, כל אחד בקבוצה מביאה את העולם האישי שלה, והרעיון הוא לגעת בחומרים האלה של העבר מצד אחד, אבל לגעת בהם בצורה שהיא מאוד אישית ועכשווית, גם מבחינת השפה האמנותית וגם מבחינת החיבור. זאת אומרת, אם זה היה רק התרפקות על העבר, אז כבר תיאר את זה בצורה ציורית, איזה סוג אחר של אומנות יכול להתייחס לעבר בצורה נוסטלגית, מלטפת, מתרפקת. אבל אם אני מבין נכון את השאלה שלך, אולי אני יכול להגיד שיש משהו, אולי כן יש משהו תרפויטי, בשבילי לפחות, בתהליך הזה, בחיבור, בעבודה, בדיאלוג עם חומרים מסוג הזה, שכן, בפירוש יש פה ממשק בין החוויה האמנותית לחוויה של, תקרא לה, אולי זה לא המילים הכי מוצלחות, אבל של חיפוש נפשי, זהותי, רוחני, שורשי שכזה. אז יש פה, המפגש הוא עם החומרים הספציפיים האלה, שאני כן מודע לכך שהם הגיעו ושהם קשורים לאיזו שפה רוחנית, יהודית. אז עוד פעם, זה גם לא מעניין אותי, אבל זה גם כן, כלומר, זה לא מעניין אותי מאוד גס, כי בסוף זה מה שזה, זה מעבר לזה. אבל כן, יש פה, לי זה נכנס כחלק, ונראה לי שלא רק לי. אני מענייני לשאלה שלך, אני לא יודע. מה שאני פשוט הבנתי מהשאלה שלך, כשאנחנו מנגנים את זה, כשאנחנו מופיעים כאן, אני מנסה להתפלל, אני מתפלל. ואני לא יכול להגיד לך מה אני חושב כשאני מתפלל, כי זו שאלה מאוד מאוד אינטימית. וזה גם לא יודע אם זה חשוב, כי אני לא יודע בדיוק מה זה להתפלל, אבל אני מנסה לעשות את זה, כי כמה שאני תופס במוזיקה הזאת זה תפילות. וזה גם הכוח שלהם. שאלת שאלה, קיבלת תשובות שלא קשורות לשאלה. אבל זה שאלה הכי אינטימית אולי שיש. מה אתה חושב שאתה מתפלל? זה שאלה אם אתה עושה משהו, אם יש לך את המודעות של הדבר הזה, והתשובה היא שבצד אחד כן, ואז אתה צריך לשכוח את זה. מה זה יגיד טוב? עכשיו, רק רציתי להגיד עוד דבר. כדי להשתתף בדבר כזה, כל התהליך צריך אנשים שמסוגלים לחיות בכמה עולמות בו זמנית. גם בהווה, גם בעבר, גם להתמצא בעולם החילוני, הדתי, החסידי, וכל הזמן להיות מסוגל לעשות את זה. אדם נורמלי בישראל, שהוא חושב שהוא ככה, הוא חושב ככה, הוא יברח מזה. זאת אומרת, זה צריך להיות, אפשר להגיד שזה סקיזופרניה, זאת אומרת, אנחנו סקיזופרנים, מצד שני זה גם החברה שלנו סקיזופרנית. אז זה בסדר.
אני מתנצל, אני צריך להחזיר את זה. אבל... חשבתי שרוצים לנגן קצת. אבל יש לך טעות להרחיק לכת, כיוון ש... אם אני שומע אותך נכון, אתה כמעט אומר שאני לא יכול להחליף את החברים כאן, ואני לא רוצה, אבל בלא יהודים. סליחה? אני כמעט שומע אותך אומר שאני לא יכול להחליף את החברים בלא יהודים. לא בטוח. אני מפגש שגויים שהיו עושים את העבודה מצוינת, אבל לא היו מחזיקים מעמד חודשי. אני פגשתי למשל מישהו, איזה הולנדי, שעשה תקליט קלזמר פנטסטי שנקרא דיגויים. זה אחד התקליטים הקלזמר הכי טובים. ולא ידעתי שמישהו בבית קלרינטן, אבל סיפרתי לו על זה, שמעתי לו, וזה אני עשיתי את זה. עם האדם הזה, עם הקלרינטן הזה, אם הוא היה איתנו, הוא היה סבלנות לשאול כמה חודשים, הוא היה משתלב בזה. כאן, גם כאן אין מחיצה. יש לי שאלה, אם אתה מחליף בביטלס את פול מקארטני, אתה מקבל אותו ביטלס? או בפינק פלויד או בלד זפלין. לא, זה אנשים זה אנשים שחיו ביחד, אנשים שחיו ביחד, אנשים שעשו הרבה שעות, אנשים שעשו ככה. ברגע שאתם מוצאים משהו, אז... בסדר. אולי נסיים בניגון ו... בסדר, אבל למה אתה רוצה לסיים? אתם צריכים לסיים לא, אני פשוט אנשים תיקים, לא. יכול להיות, תראה, אנחנו... אנחנו לא רוצים לסיים. אנחנו קבענו עקרונית פורמלית, אין שום חובה להישאר, אבל חשבתי, יש לנו... אני לא הסתכלתי בשעון, אין בעיה. אני מבין לשאול כמה דקות ויש לפחות שני אנשים שמאוד רוצים לשאול. אני חושב שניתן רגע נגיב לזה ואז נסיים בניגוד. זה מסמנים אותי. מנחם. ז'יגו, כבוד לי כמרכז שאתם פה, במיוחד אנדרי, ממש כבוד, ונהניתי, אבל אני לא מגיע לו. שאלה אחת, האם כל נשי היה משנה את ההרכב? כאן היה לנו שיקול כאן מאוד חשוב, למשל נעשה את זה אולי בקיצור ב-24 בדצמבר בבית אביחי, ושם עושים משהו חדש עם יאיר ואשתו, ושם הכל נשי מתאים. כאן זה לא איזה שיקול שדתיים לא יבואו, נגיד, מסוג מסוים לא יבואו, למרות שהמנהל פסטיבל אמרנו, נכון להביא גם, לא, אתם השתגעתם, אז החצי הקהל שלי יברח, מה שאומר טלגן. אבל אצלי לא היה כזה שיקול מזה. הצבע הכל החפדי, הכל שלא מתאים, לא שום איסור, עצם סופרן זה לא הולך עם זה, אומנותית לא נכון. חב"ד שרים תמיד נמוך, בסים רוסים, אפילו טנור חזנות כבר לא משמעית. זאת אומרת, כאן הצבע הנמוך דורש רק גברים, ושמתם לב כמה שאני מנגן אקורדים נמוכים תמיד, בגלל שזה הצבע, ברוסיה כולם בסים, גם האקלים, לא, בנפולי יש טנורים, אבל ברוסיה הטנורים... לא, כאן אני הרגשתי שאתם, אני האמנתי שזאת התשובה, אבל אני מרגיש שאתם נכנעים מדי לשחזור מרכאות אותנטיות, כמו שאמרת גם, על חשבון יצירה חדשה. טוב, אם זה לא יצירה חדשה, אז אני לא יודע יצירה חדשה. אתה רוצה עכשיו... מה אתה אומר? רק בגלל העניין של קול של אישה? מה שאתה אומר את זה מסיבות אחרות. לא, אני רוצה קול אישה. כן, אבל הוא שואל רק... זה לא יצירה חדשה. אין לי בעיה לעשות. אתם אומרים שיש מפגש של הישן והחדש והעכשווי, ואני טוען שהעכשווי לא יכול להיות... אבל לא במופע זה, זה מופע אחר. אז לא חב"ד. לא חב"ד. בסדר. התשובה היא, אנחנו, כמו שאנדרי אמר, כולנו בעבודה שלנו, נראה לי כל אחד מכיוון אחר, איפה שמתאים, אומנותית, שיהיה חיבור עם כל האנרגיה המדהימה שמגיעה מקול של אישה, אבל הקשר, איפה שלא, אז לא. זה לבוא מהקונספט שכדי שזה יהיה עכשווי, אני מקבל את המומחיות, אין לי בעיה. זה לא עניין של מומחיות, זה עניין של משהו מאוד אינטואיטיבי. תראה, למשל, גם קונטרבאס, צ'לו, ויולה, איפה כינור?
אתה שואל על הארץ. זאת אומרת, כלים נמוכים. גם דנתם ברגיסטרים הנמוכים. נכון. וגם לאנדרי 6 בנים, ואנחנו היינו 6 בנים עם אנדרי. למה אנחנו לא יודעים? זה ככה יצא. דרך אגב, זה היה סיבה טובה שזה הלך לנמוך, הנמוך הזה הוא חלק מהמאפשר. שהכל היה שם. טוב, בבקשה, עליזה. בעצם שלנו הרבה פעמים את המילה אותנטיות, יחד עם זאת הדיבור בעצם סביב תמרון בין שימור וחידוש. דיבור של מי? שלכם, או של הקבוצה. מה שמעת שאני שימור? שומעת. בין שורשים, לא חשוב. שורשים, כן? בעיבוד שלכם המוזיקלי, בעצם הוא עניין פרשנות. ואני שמעתי רק את העיבוד שלכם. אני רוצה לשאול אתכם איך אתם מאפיינים את העיבוד הפרשנות שלכם, ואם אתם היום יכולים לדמיין לעצמכם עיבוד אחר, פרשנות אחרת, שגם יכול, שאתם גם יכולים להתחבר. או שברגע שהלכתם על זה, זה מה שנשאר. זה כמו שאת שואלת, מה אם בעצם היית מתחתן עם אישה אחרת לפני 50 שנה? כן, אז אם נולדים מזה ילדים אחרים וכל זה, אבל זה כבר לא אקטואלי. זאת אומרת, כאן יש מציאות להחזיר אותנו לדברים כל כך קרובים. אני חושב על דימוי אחר. איך בטהובן היה כותב סימפוניה חמישית בצורה אחרת בעצם, זה מה שהוא רצה. לא, אבל אני שמעתי שאלה אחרת. אני שמעתי שאלה אחרת במה שאתה אומר. את שואלת את השאלה, האם העיבוד שלנו מאפשר יחד איתו עם קולות נוספים? אז התחושה המאוד בסיסית בעיניי היא כבר העיבוד שלנו נושא בתוכו הקשבה להרבה עיבודים אחרים, והוא בעצם באיזשהו מקום מכיל אותו. אוכיל אותם. גם הקלטות מקוריות. בהופעה הזאת לא עשינו, אבל יש הופעות שאנחנו מתחילים ממש עם איזושהי הקלטה מקורית. לשמוע למשל את הרבי הנוכחי, זאת אומרת האחרון, שחב"ד שר את שמה לך נפשי. אני עדיין שומע את זה כשאנחנו שרים את העיבוד הזה ספציפי. בו זמנית אני גם שומע חסידות, זאת אומרת חזנות, ואני שומע עיבודים ספציפיים, או למשל בשיר הזה שאנחנו עושים כחומר, שהוא בסופו של דבר מנגינה רוסית, שהתגלגלה לחב"ד, שהתגלגלה לארץ, דרך, והפכה להיות מנגינה ציונית, שיר ערש ציוני, מה שיאיר שר. אז אני שומע בתוך זה גם את המנגינה הרוסית, גם את הגלגול שלה, אחר כך את עיבוד ג'אז, אני לא יודע שאולי, שהגיע פה מאחד החברים של האנסמבל שלו פה, מתי, שהוא קשור לדבר הזה, וגם בזיכרון שלי, למרות שזה לא היה חלק מהמחשבה שלנו, עוד גלגול של עיבוד אחר שהתגלגל, שהיה בגדות טרזין של אותו שיר שהגיע בחזרה לאירופה, דרך הציונות, בחזרה לגדות טרזין, ושם גדעון קליין כתב אחד העיבודים האחרונים לפי מותו, עיבוד לשיר הזה. אז כשאני שומע את השיר הזה ספציפי, אני שומע בתוכו את כל הדברים האלה, ואנחנו נותנים פריזמה מסוימת, אבל זה יכול להימשך. למשל, חלק גדול, גם אנדרי וגם מתי וגם כל אחד מאיתנו לקחו חלק מהיצירות האלה ופיתחו את זה לעוד יצירות. זאת אומרת, זו עבודה שמאפשרת עוד קולות נוספים, בעצם קוראת לזה לעוד קולות נוספים. התשובה שלי היא פשוט כן. כלומר, כי אופי העבודה הוא כזה שאין לך פה איזה הבנה שהגעת לאיזה תשובה והגעת לנוסחה וזהו. באותה מידה אפשר... הניגונים, הכוח שלהם, ניגונים שמכילים בתוכם כל כך הרבה אפשרות ופרשנות, כמו משהו שהוא, הכוח של תורה שבעל פה הוא שיש איזה גרעין שהוא חוצה את הזמן, הוא מאפשר פרשנות שהיא משתנה. פשוט גם אצלנו, אין פה, וגם בגלל הדיציפלינה שהיא לא מנגנים מתאבים, לא מבצעים איזשהו ביצוע, משהו שהוא מאוד דינמי, בהחלט בהקשר אחר, בסיטואציה אחרת, יכול לקחת את אותו שיר לכיוון אחר לגמרי, צמית. עכשיו, מה שרציתי עוד להגיד, שבעצם אני לא רואה בקובוס נפש איזה אוסף של עיבודים. זה כבר יצירה. יצירה, אם זה נכון, אולי אני יום רן מיטה, אם זה יצירה, לכל יצירה יש החיים משלה. זה כבר לא אתה ולא אני ולא מה שאני חושב ומה שהוא חושב, זה כבר קיים. זה אובייקטיבי.
כמו שנגיד יצירה של בטהובן, לא מעניין אותי מי היה בטהובן ומי היה שוברט, היצירה הזאת קיימת גם ממעין בטהובן, או שמעין בטהובן היה אידיוט, גם הספר התשיעית לא הייתה פחות גאונית. זאת אומרת, זה לא שאנחנו עכשיו עושים מניפולציה וזה כך וכך. יצרנו מציאות, אבל מציאות יותר חזקה מאיתנו. עכשיו, זה יצא דרכנו, אבל זה עבר דרכנו, זה בא לא יודע מאיפה, מיליון דברים, וזה הגיע לאיפה שהגיע. ואנחנו לא יכולים, אין לנו בעלות על זה, שזה מה. בגלל זה, חבל לשאול דברים שבעצם לא רואים בזה יצירה רק איזה דרך פרשנות, אז כמובן תמיד יש פרשנות אחרת, אבל זה כבר יותר. גם התלמוד הוא פרשנות לתלמוד, אבל כבר אי אפשר לתאר את העולם בלי התלמוד, להגיד למה לא פרשנות אחרת קראית, באמת למה לא. טוב, בואו נסיים עם זה, ואני מודים לכם מאוד, בסיום, תנגנו משהו, לא? מה אני נגיע? לא, אבל אתה נצרתם. אני חושב שחייבים לשיר משהו ביחד. אוקיי, אפשר רק לדבר. אולי משהו של חלוקה. שילמדו את השיר. אז את הנשמה. תלמד להם את הנשמה. אנחנו ננגן אותו וכן תלמדו תוך כדי. תנסו להצטרף. השיר הכי פשוט זה נשמה יורד. אולי לפני זה, כדי שזה, מה שסיים, אני מודה לכולכם שבאתם, זה הפעילות הראשונה של ביחד, יהיה לפחות עוד פעילות אחת בסמסטר הבא, וטוב שבאתם ותודה לכל הגורמים שאפשרו את זה, ובייחוד לאומנים הנהדרים שלנו. דרך אגב, באולם הסמוך ב-24 יהיה מופע אחר שלנו, רזה בשבת, מאוד שונה מזה, מי שרוצה... יום ב', יש תמיד כאן ימי קונצרטים, הם באים ב-24. של המוזיקולוגיה שהזמינו אותנו, זה משהו לגמרי, יאללה תשע חסידי וסיבוב שבת בירושלים, ולגמרי ההתק של זה, אבל כדאי לראות. כן. Say